שלום לכולם, יש לי כאן כמה קלפים, כולם רגילים, אפילו תסתכלו. עוד פעם. אוקיי, עכשיו שימו לב. אוקיי, אתם רואים פה את המספר 7. אוקיי, נשים אותו ככה בצורה כזאת. אוקיי, פה, ונסגור את החבילה. שימו לב, 7 נמצא כאן, ושימו לב איך הוא עובר לכאן. ראיתם? להתראות. שלום לכולם, יש לי כאן עיתון בצבע אדום, עכשיו אני אקרא אותו. אני אקרא אותו עוד פעם. ובפעם האחרונה אני אקרא אותו. אוקיי, עכשיו תראו. אני אקפל את הכל. אוקיי, ושימו לב, טוב, חדש שגם להתראות. שלום לכולם, עכשיו אתם הולכים לראות קסם מדהים. אני צריך שתבחרי איזשהו קלף מהחבילה. אוקיי, תזכרי אותו טוב בראש ותראי לצופים. אוקיי, עכשיו תחיתי. אוקיי, תראי מתי עכשיו לעצור. טוב, תביא את הקלף, נשים אותה פעם ראשון ונסגור עם החבילה. עכשיו שימי לב איך אני הפכתי את הקלף שלה. נפתח את כל החבילה ויש כאן קלף אחד הפוך. האם זה הקלף שלך? לא? אוקיי, אז בואו נזכור אותו ברמז, בראש. בואו נספור 1, 2, 3, 4, 5. אוקיי? נפתח את זה, זה הקלף שלה, נכון? אוקיי, עכשיו תראי כל 4 העצים. רואים? תתראות. שלום לכולם, יש לי כאן גומי, השחלתי אותו בתוך הטבעת, ושימו לב איך הטבעת עולה. תעלי, תעלי, תעלי. ראיתם? להתראות. שלום לכולם, עכשיו אתם תראו את הקסם, 4 קלפים מופלאים. יש לי כאן 4 קלפים, אתם רואים? 3, 3 ו3 ואס. אוקיי? שימו לב, אני אסגור את כל הקלפים ואני אגיד את מילות הקסם טיקו דיקו, ושימו לב, כל הקלפים יהיו אס. להתראות. שלום לכולם, יש לי כאן ארנק קסמים וחבילה, קלפים. שימו לב, הצופה יגיד לי מתי לעצור.
כמו הוא רצה לעצור אותי כאן, אז נשים את הקלף הזה הפוך פה בתוך הארנק, נסגור את הארנק בצורה כזו, נשים אותו פה בצד, שימו לב, נערב את החבילה. עכשיו אני אעצור גם איפשהו כאן. עכשיו נפתח את הקלף, 9 לב אדום, והקלף שיש פה, כמובן שאין פה עוד קלף, 9 לב אדום. להתראות.